פרשת אמור, סייעתא דשמיא, יום חמישי. לחם אלוהי אהוב מקודשי הקודשים ומן הקודשים יאכל. קורבן אלוהי מקודש קודשי ומן קודשי יאכל. מקודש הקודשים, מקודשי הקודשים, אומר רש"י, אלו קודשי הקודשים, קורבנות. ומן הקודשים יאכל, אלו קודשים קלים. ואם נאמרו קודשי הקודשים, למה נאמרו קודשים קלים? זה הרי לכאורה פשוט, שאם מקודשי הקודשים הוא אוכל, בטח שהוא אוכל מקודשים קלים, אז למה זה נאמר? אם לא נאמר, הייתי אומר, בקודשי הקודשים יאכל בעל מום, שמצינו שהותר לזהר, שאכל משה בשר המילואים. אבל בחזה ושוק של קודשים קלים לא יאכל, שלא מצינו זר חולק בהן. לכן נאמרו קודשים קלים להגיד לך, שבעל מום יכול לאכול גם מקודשים קלים וגם מקודשי קודשים. כך מפורש בזבוכים קופה לפעמוד ב'. אכלה פה רוי חס לא יובוי ואל המזבח לא ייגש, כי מום בוי ולא ייחלל אס מקדושי, כי אני אדוני מקדשם, מקדשום. ברם לפרוך תלי יעול ולמד בחלי, קרב הרי מום הבי ולי אכליית מקדשי, הרי אנא אדוני מקדשון. רש"י, אך אל הפרוכת, להזות שבע הזעות שעל הפרוכת. ואל המזבח החיצון, ושניהם הוצרכו להיכתב, ומפורש בתורת כהנים, ולא יחלל את מקדשי, שאם עבד בעל מום שעבד, עבודתו מחוללת להיפסל. אז זהו, אז לאכול, לעבוד לא, לאכול כן, קודשי קודשים, קודשים, הכל. וידבר מוישה אל אהרון ואל בנו ואל כל בני ישראל, ומלל משה עם אהרון ובנו ועם כל בני ישראל. רש"י, וידבר משה המצווה הזאת אל אהרון ואל כל בני ישראל, לכאורה זה שייך רק לכהנים, אז בשביל מה משה רבינו אמר את זה גם לבני ישראל? על זה אומר רש"י, להזהיר בית דין על הכהנים. וידבר אדינוי אל מוישה אליהם, ומלל אדינוי עם מוישה אליהם, אמר, דבר אל אהרון ואל בנו ואין עזרו מקודשי בני ישראל ולא יחללו השם קודשי אשר הם מקדישים לי אני אדוני מלל עם אהרון ועם בנוי ואי פרשון מקודשי עד בני ישראל ולא יחלו יד שמד קודשי דיינון מקדשין קדמי אנא אדוני רש"י ואין עזרו אין נזירה אלא פרישה וכן הוא אומר ואין עזרו מאחריי נזורו אחור כל זה זה לשונות של פרישה של עזיבה יפרשו מן הקודשים בימי טומאתן. כאן הכוונה במצווה הזאת, שכשהם טמאים, אז הם צריכים להינזר, לפרוש מהקודשים. דבר אחר, וינזרו מקודשי בני ישראל אשר הם מקדישים לי, ולא יחללו את שם קודשי, סרס המקרא ודרשהו. זאת אומרת, שהם מקדישים לי קורבנות, אז הם צריכים להיזהר מהם. אשר הם מקדישים לי לרבות קודשי כהנים עצמם, שגם כן צריך כל זמן שהם לא נשחטו, לא לעשות איתם שום דבר. שנייה רק נראה את זה בשי למורה, איך הוא מסביר חפבית בית. אומר השי למורה, דבר אחר נתפסו כאן בטעות. כי אין זה פשט אחר, אלא שמיישב לשון הפסוק, והכל דיבור אחד, דיבור אחד הוא. בסדר. נביאים יחזקאל פרק ממהי, פסוקים ה' עד ת' וחמישה ועשרים אלף אורך ועשרת אלפים רוחב, והיה ללוויים משרתי הבית להם לאחוזה עשרים לשחות, ועשרים וחמשה אלפין אורכה ועשרה אלפין פוטיה, ויהי ללוואי משם שהיא בית הלהון להחסנה עשרין לישכן. הוא אומר כאן הביאור, ומדרום לשטח זה תיתנו ללוויים משרתי הבית אחוזה 25,000 10,000, ומסביב לבית המקדש היה ללוויים 20 לשכות, והשאר לכל צורכיהם. ואחוזת העיר תיתנו 5,000 רוחב ואורך 25,000, לעומת תרומת הקודש לכל בית ישראל יהיה, והחסנת קרתא תתנון 5,000 פוטיה ואוכה 25,000 לקבל אף רשות קודשה לכל בית ישראל יהי. אומר הביאור, ומדרום לחלקת הלוויים נתנו לכל בית ישראל האחוזה לבתים בעיר ירושלים רוחב 5,000 ואורך 25 באורך חלקי הכהנים והלוויים, סך הכל של כל השטח 25,000 על 25,000.
ולנשיא מזה ומזה לתרומת הקודש ולאחוזת העיר על פני תרומת הקודש ועל פני אחוזת העיר מפאת ים ימה ומפאת קדמה קדימה ואורך לאומות ואורך לאומות אחד החלקים מגבול ים אל גבול קדימה ולרב המיקה ומיקה להפרשות קודש ולהחסנת קרתה לקו ולהפרשות קודש ולקו ולהחסנת קרתה מרוח מערבה מערבה ומרוח מדינך מדינך ואורכה לקו אלחד מן חולקיה מתחום מערבה עד תחום מדינך. אומר ההסבר כאן הביאור, ארץ ישראל נחלקה ל-13 חלקים, אורך כל חלק מן הגבול שבמערב ועד הגבול המזרחי, רוחב כל חלק 25,000 קנים, 12 חלקים ל-12 שבטים, והחלק האמצעי, ה-13, באמצעו ירושלים. חלק הקודש לכהנים וללוויים, וחלק אחוזת ישראל, והנותר במזרח ובמערב, עד קצה הגבול, הוא חלק הנשיא. אז כתוב כאן שיהיה לעתיד לבוא חלוקה של 13 חלקים. לא 12. לארץ יהיה לו לאחוזה בישראל, ולא יונו עוד נשיאה יתמי, והארץ ייתנו לבית ישראל לשבטיהם, דהראתה לרבה לאחסנתה בישראל, ולא יהיה ניסון עוד רב רביית עמי והרה ייתנו לבית ישראל לשבטי הון. אומר המפרש כאן, חלק זה ייתנו, יהיה לאחוזה לנשיא, ולא יגזלו הנשיאים את חלק עמו ישראל, ושאר 12 החלקים יינתנו לכל השבטים. אז זה הגמור בבבא בסרא דף קוף ב', שמה באמת הגמרא אומרת שלעתיד לבוא יחלקו 13 חלקים, שבט אפרים ומנשה חוזרים להיות שבט אחד, שבט יוסף, ושבט לוי יקבלו חלק בארץ, זה יהיה לעתיד לבוא, והחלק ה-13 לנשיא, למלך. כה אמר, אדוני אלוהים רב לכם, נשיאי ישראל, חמס ושוד עשירו ומשפט וצדקה עשו, הרימו גרושותיכם מעל עמי נאום אדוני אלוהים. כדנן אמר אדוני אלוהים, סגי לכון רב רבי ישראל, חטפאו ביזעדו, ודין דקשות וזכו, אבידו, סליקות קלטכון, מגו עמי, אמר אדוני אלוהים. כך אמר הקדוש ברוך הוא, נשיאי ישראל, הרבה גזל עשיתם. עתה, עזבו את החמאס והשוד, עשו משפט וצדקה, הפסיקו לגרש את עמי מנחלתם, נאום השם אלוקים. כסובים, משלי דף פרק חפחת פסוקים וו עדיוד, טוב רש הולך בתומו, מעיקש דרכיים, והוא עשיר תו מסכן הדימהלך בתמימותי, מנהו דמאקמן ארחתי והוא עתיר. רשי טוב רש, אפילו אני בתורה הוא יותר טוב, אבל הולך בתומו במעשים טובים יותר מאחד שהוא עשיר ואפילו עשיר בתורה אבל לא תמים במעשים שלו, עושה ככה עקומים. נוצר תורה בן מבין ורועה זלולים יחלים אביו, דינתר אורייתא ברהו דמתביין ודמתחבר לזלילי מחמץ אבוי. ורואה זוללים, אומר רשי, המחבר עצמו להם. אז זאת אומרת ככה, מי ששומר את התורה, אנשים אומרים עליו שהוא בן מבין, שהוא בן, רואים שהוא בן של הקדוש ברוך הוא. ורואה זוללים יחלים אביו, אבל אם אחד מתחבר לרשעים אז הוא מחלים את הקדוש ברוך הוא. מרבה הונו בנשך ובתרבית לחונן דלים יקבצנו, דמסגיע מזלי בנוכתה ובריביתה למען דמרחם על מסכני מחנשי. מי שמתעשר מריבית ונשך, אומר כאן הביאור, סופו שהשלטון ייקח את עושרו ויבנה גשרים ודרכים שיהנו מהם העניים. מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה, דמזכיר ודני דלה נשמע אורייתא אף צלותי מרח קהי. אם אחד לא רוצה לשמוע אז גם תורה, אז גם התפילה שלו תועבה. אומרים בשם הגוין שההסבר ככה, אחד אומרים לו איזה פירוש, איזה משהו, אז זה שמעתי כבר. זה שמעתי כבר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, גם את התפילה שלך אני כבר שמעתי, תאמין לי, כל יום 3 פעמים את 18 שלך, שמעתי כבר. לכן מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. משגה ישרים בדרך רבי, שחותו הוא יפול, ותמימים מנחלו אותו, דמשגה יטריצי. בערכה בישתה בגימוצה הוא נפל ושלימי, ותמימי נרתון תוות. מי שמכשיל אנשים ישרים ללכת בדרך רעה, סופו שהוא ייפול באותו בור שהוא עשה,
אבל התמימים הולכים בדרך ישרה, ירשו טוב. משנה חולין פרק ד'. באימה המקשה לילד והוציאה עובר את ידו והחזירה. אז קודם כל, מה פתאום מדברים איתנו על מקשה לילד? התשובה היא פשוטה. אם העובר הוציא את ידו והחזיר, סימן שהיא מקשה לילד. כך אומר התפארת ישראל. אז באימה המקשה לילד והוציאה עובר את ידו והחזירה, ואז מה קרה? שחטו את האימא. ואז הדין הוא שהעובר מותר באכילה, אין בעיה איתו. הוא הותר בשחיטתה של אמו. ומה הדין הוציא את ראשו? כאן אנחנו מדברים שהוא הוציא את הראש. להוציא את הראש זה כבר נקרא לידה. אז אם הוא כבר נולד, הוא לא הותר בשחיטת האמא. לכן, הוציא את ראשו אף על פי שהחזירו. הרי זה כילוד, ואומר הרב, ותו לא מהן אלי שחיטת אמו, וצריך שחיטה לעצמו אם נמצא חי. ואם נמצא מת, אז הרי הוא כנבילה. הלאה, אומרת המשנה, חותך מעובר שבמאה מותר באכילה. אומר הרב, חותך מעובר שבמאה והניח החתיכה בתוכה, אז כששחטו את האימא, כל מה שהיה בתוך האימא נהיה מותר, כולל אותה חתיכה. אומר הרב, והניח החתיכה בתוכה מותר בשחיטת הבהמה, ולא נאסר משום עבר מן החי. ממשיכים הלאה, מן התחול ומן הכליות אסור באכילה. מה הדין אם הוא חתך מהתחול או מהכליות של האימא? ככה אומר הרב, מן התחול ומן הכליות של בהמה עצמה. אז, אחרי שהוא שחט, זה לא ניתר בשחיטה, אומר הרב, ואף על פי שהיא ניחו בבהמה, לא הותר בשחיטתה, ולאחי נקעת תחול וכליות, משום דמידי דלא מתערפה בהו, הוא. זאת אומרת, אם הוא הוריד לה את הלב, אז זה כבר נטרפה. אז זה בוודאי שלא, אבל אפילו דברים שהיא לא נהיית טריפה בגללם, אף על פי כן, אם הוא חתך את זה לפני השחיטה מהבהמה עצמה, אז הדין הוא שזה לא נהיה מותר בשחיטה. זה הכלל, אומרת המשנה, כל דבר שהוא גופה, אסור. אם הוא חתך חלק מהגוף שלה לפני השחיטה, זה לא הותר בשחיטה. שאינו גופה, מותר, כלומר נהיה מותר על ידי השחיטה של הבהמה. משנה ב', המבקרת המקשה לילד. כאן אנחנו מדברים על בכור, היא הרי מבקרת, היא פעם ראשונה יולדת, אז הבן שלה שיוולד עכשיו, אז זה בכור, ולבכור יש קדושה. מה הדין? הדין הוא שכל זמן שזה לא יצא החוצה, זה עדיין לא קדוש, ולכן מחתך עבר עבר ומשליך לכלבים. למה משליך לכלבים? למה שלא יקבור? כי זה עדיין לא קדוש. בכור נהיה קדוש רק ברגע שהוא יוצא החוצה. יצא רובו, הרי זה ייקבר. אם כבר יצא, רוב הבהמה יצאה מהרחם של האימא, אז הדין הוא שזה כבר קדוש, ואם זה קדוש אז חייבים לקבור אותו. ונפטרה מן הבכורה, אז הבהמה הזאת כבר עשתה את הבכור, ולכן הפעם הבאה שהיא תלד זה כבר לא יהיה בכור. אומר הרב, הרי זה ייקבר, דביציאת הרוב חלה קדושה עליו, דקרינן בי אשר ייוולד. והכוונה פה, שהוא חתך חתיכות, אבל הרוב של העובר הזה, הרוב של הוולד, יצא שלם, הרוב. ולכן הדין הוא שהרוב הזה הוא בכור, ואם הוא בכור, אז צריכים לקבור אותו, והאימא נפטרה כבר מן הבכורה. סתם כדאי לדעת מעשה מעניין שסיפר הרב זילברשטיין. בא אליו יהודי שחזר בתשובה. למה? הוא היה קיבוצניק, והיה שם עניין עם הבכורות והרבנות הראשית, קנו שם את הרגל, את היד, והוא לא מחר כדי שלא יהיה בכור. אז הוא לא מחר ונולד לו בכור.
אחרי זה הבחור הזה מת. אמר לו הרב, אתה צריך לקבור את זה. אמרת לי, אתה השתגעת לקבור בהמה? מה קרה לך? זרק את זה שם בוודי. עבר זמן, הוא עבר שם ליד הוודי, והוא ראה שהבהמה שלימה. אז הוא אמר, אני יותר גרוע מחיות היער אני. שהחיות יער יודעים שזה קדוש ולא אוכלים את זה. ואני לא מבין שזה קדוש. חזר בתשובה. כן. משנה ג' בהמה שמת וברא בתוך מאה. והושיט הרועה את ידו ונגע בו. השאלה, כשזה בתוך המאיים, זה תמה? בין בבהמה טמאה, בין בבהמה טהורה, טהור. אומר הרב, מקל וחומר. ומה אם הועילה לו מחיצת אמו להתירו באכילה בשחיטתה? כלומר, אם היינו שוחטים את הבהמה, והעובר הזה בתוכה, אז הוא היה ניתר בשחיטת האמא. אז, ואף על פי שכשהוצאנו אותו הוא כבר היה מת. אז אם כן לא תועיל לו אותה מחיצה של האמא, זה שהוא בתוך האמא, לא תועיל לו כשהיא חיה לטהרו מלטמא. יפה מאוד. לכן הדינו שבין בבהמה טמאה, בין בבהמה טהורה, הדינו שהוא טהור, למרות שהוא נגע. רבי יוסי הגלילי אומר, בית מאה טמא. רבי יוסי הגלילי אומר, אם זה בהמה טמאה, אז הוא טמא. ואילו בבהמה טהורה, טהור. כי רבי יוסי הגלילי טוען שכל הקל וחומר שלך זה הכל בבהמה טהורה, אבל בבהמה טמאה אין לך את הקל וחומר. מה אתה אמרת קל וחומר? הרי אם היינו שוחטים את האמא בבהמה טמאה, אתה יכול לשחוט את האמא. לכן אומר רבינו עובדיה מברטנורה, רבי יוסי הגלילי אומר בטמאה טמא, ומה פיקלה מקרא? דכתיב, או נפש אשר תיגע בכל דבר טמא, או בנבלת חיה טמאה, או בנבלת בהמה טמאה. וכי נבלת בהמה טמאה מטמאה? ונבלת בהמה טהורה אינה מטמאה? אלא איזה, זה עובר שבטמאה טמא, ובטהורה טהור מקל וחומר, אבל בטמאה אין לנו את הקל וחומר, ולכן הוא טמא. ממשיכה המשנה, ובטהורה טהור. זה כן, זה למדנו פה. עכשיו, האישה שמת ולדה בתוך מאה, ופשטה החיה, כלומר המיילדת, את ידה, ונגעה בו, בתוך, מאה, בתוך הבטן של האימא עדיין. עדינו שהחיה טמאה טומאת שבעה. ולמה? כי מי אמר לך שהוא לא יצא? הרי זה ברור שאם הוא יוצא, זה בן אדם טמא, זאת אומרת, זה מת. אז מי אמר לך שהוא לא יצא? אתה אומר, זה עדיין בתוך המאיים. אתה יודע שזה בדיוק בתוך המאיים, אולי התחיל לצאת, אולי באמצע, אולי בצדדים, אתה לא יודע, נכון? לכן הדין הוא שהיא טמאה. אבל האישה טהורה עד שיצא הוולד, ולמה? כי האישה מרגישה בעצמה איפה נמצא התינוק הזה. אומר הרב, והאישה טהורה עד שיצא הוולד, האישה מרגשת בעצמה כשמוציא ראשו חוץ לפרוזדור ולועתי לטיהורי. באימה המקשה לילד והוציא עובר את ידו וחתכה, תוך כדי שהבהמה חיה והכל, העובר הוציא את ידו והוא חתך את היד הזאת. החתיכה שהוא חתך זה עבר מן החי. עבר מן החי זה מטמא. האם זה מטמא את הבהמה, את הוולד הזה שנמצא בתוך המאיים של האימא? ואחר כך שחט את אמו, אומרת המשנה, הבשר טהור. מה הדין אבל אם שחט את אמו ואחר כך חתכה? אז הדין הוא שהבשר מגן נבילה, כלומר, דאורייתא, איסור, תומה דאורייתא, דברי רב מאיר. חכמים אומרים, מגע טריפה שחוטה. מגע טריפה שחוטה, כלומר זה לא איסור, זה לא טומאה מדאורייתא, אלא זה טומאה מדרבנן ששייכת רק למוקדשים. עכשיו, מה אומרים החכמים לרבי מאיר? אתה אמרת שזה טומאה דאורייתא, מגע נבילה? מה פתאום? מה מצינו בטריפה? ששחיטתה מתארתה, נכון? והדינו שאם שחטו בהמה ואחרי זה התברר זה טריפה, זה לא נבילה, זה טהור, זה טריפה רק. אף שחיטת בהמה תטהר את העבר. ככה סוברים חכמים. אמר להם רבי מאיר, לא.
אם תיארה שחיטת טריפה, אותה דבר שגופה, תתאר את העבר, דבר שאינה גופה. זהו, אני לא מקבל את מה שאתם אומרים, כי לפי דעתי, אמנם השחיטה מתארת, אבל את מה? רק את מה שגופה של הבהמה, אבל העבר הזה הוא הרי יצא מקודם, ממילא זה עבר מן החי, אז ודאי שהוא מתאמה את הבהמה. עד כאן הוויכוח של רב מאיר והחכמים. עכשיו המשנה ממשיכה סתם, ומניין לטריפה ששחיטתה מתארתה באמת. מאיפה יודעים את הדין הזה שהשחיטה גורמת לבהמה טריפה להיות טהורה ולא נבילה? התשובה היא ככה, בהמה טמאה אסורה באכילה, אף טריפה אסורה באכילה. מה בהמה טמאה אין שחיטתה מתארתה, אף טריפה לא תתארנה שחיטתה. אומרת המשנה לא. אם אמרת בבהמה טמאה שלא הייתה לה שעת הכושר אף פעם, כי כשחמור נולד הוא נולד חמור, הוא לא היה לו אף פעם שעת הכושר להיות טהור. אבל תאמר בטריפה שהייתה לה שעת הכושר, תו, אומרת המשנה, לא מקבל את זה. תול לך מה שהבאת. מדוע? הרי שנולדה טריפה מן הבטן, מניין לא היא. אתה אומר שעת הכושר, שעת הכושר. תגיד לי, מה הדין אם אחת בהמה נולדה? מהבטן היא נולדה טריפה. לא שאחרי זה נולדה טריפה, אז לא היה אף פעם שעת הכושר. אז מה, אתה תסכים איתי שבמקרה כזה זה טמא? אומרת המשנה לא. אם אמרת בבהמה טמאה שכן אין במינה שחיטה, בכלל אין אפשרות, חמור זה חמור. לעומת זאת אומר בטריפה שיש במינה שחיטה. מה הדין בין שמונה חי? כלומר, שחטו בהמה והיה לתוך הבטן בין שמונה חודשים חי, אין שחיטתו מתהרתו, לפי שאין במינו שחיטה, שבין שמונה חודשים לא שוחטים. אומר הרב, בין שמונה חיים נולד ושחטו, אין שחיטתו מתהרתו מדי נבילה, שאין שחיטה מועלת בבין שמונה, אלא כשהוא במאי אמו, ניתר בשחיטת אמו. משנה ה', השוחט את הבהמה ומצא בבין שמונה חי או מת, או בין תשעה מת, הדין הוא שקוראו ומוציא את דמו. ומה פירוש מוציא את דמו? בגלל שמותר להשתמש רק בחלב שלו. אומר הרב, דחלבו בלבד הוא דשרי. כדתניה בתורת כהנים, כשהוא אומר חלב ושתי כליות באשם, שאין צריך לומר, דמיקל וחומר אבי אלפינן לה, ומה השלמים וכולי וכולי, זה הקל וחומר, אלא מכאן, ומה תלמוד לומר? אלא לומר לך, מה חלב ושתי כליות האמור באשם, מוצא מכלל שליל, שאינך יכול לומר חלב שליל הנמצא באשם יקריב? אז אותו הדבר, חלב האמור בהן מוצא מכלל שליל, וכיוון דאין חלב שליל קרב בכל הקורבנות, שרי באכילה. אבל דמו לא גרע מדם האיברים, דקיימלן במסכת קריטות, דם האיברים עובר בלא תעשה. אם כן, אז השוחט את הבהמה ומצא בה ולד, בין שמונה חי או מת, או בין תשעה חי, אז הדין הוא שקוראו ומוציא את דמו, לא צריך לשחוט אותו, אפשר לאכול אותו. ומה הדין? רק את הדם צריך להוציא, את החלב מותר לאכול. מצא בין תשעה חי, אז טעון שחיטה, וחייב באותו ואת בנו, דברי רבי מאיר, צריך לשחוט, אז כבר יש דין של אותו ואת בנו. וחכמים אומרים, שחיטת אמו מתהרתו, גם אם הוא בין תשעה חי. ורבי שמעון שזורי אומר, אפילו בין שמונה שנים וחורש בשדה, שחיטת אמו מתהרתו, ולכן יכול להיות שבהמה עובדת בשדה, פתאום ניגש אחד, יורה בה, ומותר לאכול את זה. איך? שהוא היה בזמן השחיטה של אמא שלו בתוך הבטן. שחיטת אמו, כן, קראה ומצא בה בין תשעה חי, אז הדין הוא שטעון שחיטה, לפי שלא נשחטה אמו, עם אותו ולד שכבר עובד בשדה. פתאום אנחנו הורגים אותו, הורגים, לא שוחטים, והוא מותר באכילה, אבל בתוך הבטן שלה היה עוד ולד, אז הדין הוא שהוא כבר כן צריך שחיטה. ולמה? בגלל שלא נשחטה אמו.
לא נשחטה עמו. עכשיו המשניות עוברות לנושא אחר. בהמה שנחתכו רגליה מן הארכובה ולמטה כשירה, עדיין זה לא נקרא טריפה, אבל מן הארכובה ולמעלה פסולה, כי מכאן והלאה זה כבר הדין הוא שזה טריפה. וכן שניטל צומת הגידים. צומת הגידים זה מקום שיש שם הרבה גידים שמצטרפים למקום אחד, אם ניטל צומת הגידים זה טריפה. היחין אומר, מה זה נקרא צומת הגידין? קליעת הגידין, כמו גליץ המתך. רוצה לומר, סתרי קליעת שערותייך. כי כך היה דרך הווילות בנשים המזרחיות. ואחר רוצה לומר, שנטלו הגידין במקום שהם כלואים יחד, והוא ברגליים האחרונים. עכשיו נשבר העצם, אם רוב בשר קיים, שחיטתו מטהרתו, ואם לאו אין שחיטתו מטהרתו את העצם הזאת. משנה זין, השוחט את הבהמה, הוא מצא בשיליה, אז מותר לאכול את השיליה הזאת. נפש היפה, תאכלנה. זאת אומרת, מי שהוא לא איסטניס, לא נגעל מזה, לבריאות שיוכל. ואינה מטמאה, לא תומת אוכלין ולא תומת נבילות. למה היא לא מטמאה טומאת אוכלין ונבילות? אומר הרב, ולא, אינה מטמאה דלא חשיבה אוכל, ולא טומאת נבילות, היא מתה בהמה, כי זה לא אוכל בכלל, אבל אם הוא רוצה הוא יכול לאכול. מה הדין חישב עליה? הוא עשה כאן מחשבה שזה כן יהיה אוכל, עכשיו הוא על ידי מחשבה שלו לכאורה הוריד את זה, או העלה את זה לדרגה של אוכל, אז לכאורה עכשיו כן צריך להיות טומאת אוכלין. מה הדין חישב עליה, אז מטמאה טומאת אוכלין, אבל לא טומאת נבילות. שיליה שיצתה מקצתה אסורה באכילה, כי היא לא ניתרת בשחיטת האימא. סימן ולד באישה וסימן ולד בבהמה, המבקרת שהפילה שיליה ישליכנה לכלבים. אומר הרב, סימן ולד באישה וסימן ולד בבהמה המבקרת, זהו פטר רחם שלה. מה? אז מה הדין? זהו, עכשיו ככה. המבקרת שהפילה שיליה ישליכנה לכלבים. למה? אין בזה קדושה, למרות שזה מבקרת ויכול להיות שזה בחור, אין בזה קדושה, והדין הוא שאפשר לזרוק את זה לכלבים, ובמוקדושין תיקבר, כי בכל מקרה זה קדוש, כי זה בהמה קדושה. ואין קוברים אותה בפרשת דרכים, מפני שזה כמו עבודה זרה כזאת, שפסיה סימנים דרכי האמוירי, ואין תולים אותה באילן מפני דרכי האמוירי. גמרא מסכת חולין דף פי ד עמוד א, אומר רבי יוחנן, הרוצה שיתאשר יעסוק בבהמה דקה. היי לכאורה אסור בארץ ישראל לעשות את זה? התשובה היא כן, ביערות כן מותר. מה שאסור זה בשדות, איפה שזה יכול להרוס בגינות, אבל ביערות כתוב שמותר. ומה עוד כתוב? שעושים לו עין הרע, אז צריכים להיזהר שזה יהיה במקומות שאנשים לא נמצאים. אומר רב חיס, דמי דכתיב ואשתרות צונך שמאשרות את בעליהן. ואומר רבי יוחנן, כסה דחרשין ולא כסה דפושרין. כאן הוא אומר דבר סתם מצד הבריאות, אומר רשי, טוב לשתות כוס של מכשפות ולא לשתות כוס של מים פושרים שרעים מהם לגוף. והנה מילי בכלי מתכת, אבל בכלי חרס להתלן בה, ובכלי מתכות נמי לא אמרן אלא דלו שדי בהו ציוויה, אבל שדי בהו ציוויה להתלן בה. מה זה ציוויה? אומר רשי, שורש עשבים ותבלין, שמתי, אז זה בסדר כבר. וכי לא שדי בהו ציוויה נמי לא אמרן אלא דלו צייץ, אבל צייץ להתלן בה. גם מה שאמרנו, שאם הוא לא שם עשבים זה אסור, זה הכל אם הוא לא הרתיח, אבל אם זה הרתיח אז אין בעיה. ואומר רבי יוחנן, כלומר אפילו שזה כבר התקרר, אבל כמה שזה הרתיח זה כבר בסדר. ואומר רבי יוחנן, מי שיניח לו אביב מאות ורוצה לאבדה, נלבש כלי פשטן וישתמש בכלי זכוכית ויזכור פועלים ועל ישב עמהן. למה? אם הוא לובש בגדים יקרים אז זה בקלות, הוא מפסיד הרבה כסף, ואם הוא סוחר פועלים ולא יושב איתם הם ירמו אותו וכך הוא יפסיד את הכסף. אז אם אחד או ירש מאבא שלו הרבה כסף, אז והוא רוצה להפסיד, אז שיעשה ככה.
ילבש כלי פשטן, אומרת הגמורה, בקיטנה רומיטה. זאת אומרת, בגד מאוד יקר וגם עדין, אז בקלות הוא נקרא. וישתמש בכלי זכוכית, הכוונה בזוגית החיוורת, שזה מאוד יקר. ויזכור פועלי בעל ישב עמהם בתורי דנפיש פסידאי, שהוא לוקח את השברים, נותן להם את השברים שלו לעבוד, והוא לא שם לב, אז מה יקרה? הם לא ישימו, לא אכפת להם, הם ייתנו לשור להתעכל בשורשים של האילנות, ואז כמה פעמים יפול השור, כמה פעמים ישבר לו הרגליים, וגמרנו. יש כאלה שהוסיפו, ואם אחד רוצה, אז אחד רוצה לאבד את אמונו, יזכור פועלים ואל ישב עמהם. אם אחד רוצה לאבד את ליבו, אז שיזכור פועלים וישב עמהם. אז יאבד את ליבו, יאבד את ליבו. דורש רב אביר, אז אם לי נאמר למשמיד רבי עמי, וזה אם לי נאמר למשמיד רבי אסי, מהי דכתיב טוב איש חונן ומלווה, יחלקל דבריו במשפט, לעולם יאכל אדם וישתה פחות ממה שיש לו, וילבש ויתכסה במה שיש לו, ויכבד אשתו ובניו ביותר ממה שיש לו. למה? שהם תלויים בו, והוא תלוי במי שאמר והיה העולם. הם תלויים בו, והוא תלוי במי שאמר והיה העולם. זוהר, פרשת אמור דף צדיק ועמוד א', וביום הביקורים בהקריבכם מנחה חדשה להשם בשבועותיכם, מקרא קודש יהיה לכם וגויימר. רבי שמעון פוסח, עוז ירננו כל עצי יוהר, מלפני השם קיבה לשפוט הארץ. זכה חולקיון דאינון דמשתדלי באורי תיימם ולילי. אשרי חלקם של אלה שלומדים תורה ביום ובלילה, דייד אין אורחוי דקוד שבריחו ויתאחדן בשמי כל יומה, שהם יודעים דרכי הקודש ברוך הוא ומתאחדים בשמו כל יום. ואילאינון דלא משתדלי באורייתא, דעלי תלון חולקה בשמה קדישה, ולא יתאחד הבי לא בהי אלמה ולא באלמה דעתי. אוי לאותם שאינם עוסקים בתורה, שאין להם חלק בשם הקדוש ואינם מתאחדים עמו, לא בזה העולם ולא בעולם הבא. מן דזכי בהי אלמה, זכי באלמה דעתי. מי שזוכה בעולם הזה זוכה גם בעולם הבא. ודאחי תנינן דובב ספתי ישנים אף על גב דאינון בהי אלמה ספתי ומרח שנת מן אורה איתה. אפילו שכבר נמצאים בעולם ההוא, השפתיים שלהם מרחשות, גם כן בדברי תורה. מה שכתוב בגמרא, מה שמזכירים בשמו בעולם הזה, איך כתוב שם, שפתיו דובבות בקבר. תוך חזי, עד אשתה הקריבו ישראל תבואת הארץ. בוא תראה, עד עכשיו הקריבו ישראל תבואת הארץ. תבואת הארץ ודאי. והתעסקו בי והתקשרו בהו כישורה, ונתקשרו באותו הקשר, ואף על גב דדינה אשתה כך, ואף על פי שהדינים נמצאים במלכות, זה כבר דברים גבוהים קצת. ואיך נקשרים בני ישראל בה, אין דיני הדין חזק, רק דינה בשלמה איש תקח בידי אלמה התנהג הבאי. זה דין רפא. והקריבו סעורים בגין דיהו קדמה מכל שאר תבואה ומן קדמה מתקרבה ולמה ההוא דמתאחר דאחיד וקדמה דישראל התאחד ובקוד שבריחו הכה הוא. אומר קוד שבריחו אנא יעביד לכו מן במדברה בהו אתר דאיקרי שומיים. אני נתתי לכם מן במדבר, במקום שנקרא שמיים. תכתיב, הנה אני ממתיר לכם לחם מן השמיים, ואתון מקרבין כמהי שעורים. ואתם תביאו לי שעורים, ורזה דמילה זאת תורת הקנאות חסר. וסוף דבר, סוד הדבר, זאת תורת הקנאות כתיב וחסר וב. מה הכוונה חסר וב? אזהרות על אנשי אלמה דלא יסתון תוכות בעליהן. ואיליו כמח שעורים זמינה לקרבה וממילחד הישתם עוד המילה אחה. ומדבר אחד נודע דבר אחר, אנחנו לא מבינים את זה, אבל ככה הוא אומר. זעקה אחולה כיון די ישראל די הכנסיס ישראל אוי שקרת במלכה קדישה לאלמין. אשרי חלקם של ישראל שהרי כנסת ישראל לא בגדה במלך הקודש, הקדוש לעולם. כנסת ישראל תאהבת, היא שואלת, כנסת ישראל שואלת, אשר תסתה אישה תחת אישה בגין כך דינה דעית את המעט רק עתיה. היא אומרת כנסת ישראל, מפני כך דין ועונש של זו האישה ממקומה באה, ומנו התראה, הוא דכתיב בה, איש אסחיל מי ימצא ורחוק מפניני מכרה, איש אסחיל הטרס בעלו. והוא כמח שעורים דהייתה הייתה, מנחת קנאות התקרי חסר.
כנסת ישראל אחי יקרי, ועל דה בפנחס כתיב, תחת אשר קינא לאלוהיו דקנאה החיית אחד, דמן דמשקר בעי ברית קנאת, התארת לי, ועל דה קנאין פוגעים בו. תוך אז, יקמח סהורים היי אומר, דקיבן דה אבימת על הריחי הנדגרוסות, מפיקים מיני יסרון מנופה בתלת עשר נפה. בוא תראה, קמח הסהורים הזה של מנחת העומר, אז היו מביאים ומנפים אותו ב-13 נפות, עד שהיה מגיע לעומר אחד. ודע שבע שבתות תמימות, וזה כל ימי העומר שהם שבע שבתות תמימות. לבת הרדסל כאן שבע שבתות אילין, את המלכה קדישה להזדב גבה בכנסת ישראל, והורית הייתי איבת. אחרי הספירה הזאת של ספירת העומר, אז מגיע חג שבועות, והקדוש ברוך הוא נותן את התורה, ובא להתחבר עם כנסת ישראל, וכדי נתעתר מלכה בייחוד השלים, ואיש תיקח אחד לאילה ותעתה. וכניתר מלכה קדישה, אומת הזימנה דהורייתא, כל אינון עניינים מבקריה, איבאיו סלקין בשירתה, ומאי אמרי, שייתא דמלקתי לאון פתחי ואימרי, אדוני בהשמיים מכין כיסאו, מלכותו בכל משלה, אדוני בהשמיים חסדכו, וכתיב, כל עצי השדה עמך וכף. לא הסברתי כל כך את הזוהר, כי זה דברים גבוהים פה, עניינים של עולמות וזה. הלכה פסוקה, רמב"ם הלכות תפילה פרק ד', חמישה דברים מעכבים את התפילה אף על פי שהגיע הזמנה. טהרת ידיים וכיסוי הערווה וטהרת מקום התפילה ודברים החופזים אותו וכוונת הלב. טהרת ידיים כיצד, רוחץ ידיו במים עד הפרק ואחר כך התפלל. היה מהלך בדרך והגיע זמן תפילה ולא היה מים. אם היה בינו ובין המים ארבעה מילין שהם 8,000 אמה, הולך עד מקום המים ורוחץ ואחר כך התפלל. היה בינו ובין המים יותר על כן, מקנח ידיו בצרור או באפר או בקורה, הוא מתפלל. באמת דבורים אמורים לפניו, אבל אם היה מקום המים לאחריו, אין מחייבין אותו לחזור לאחוריו, אלא עד מיל. אבל אם עבר מן המים יותר, אינו חייב לחזור אלא מקנח ידיו ומתפלל. באמת דבורים אמורים שאינו מתאר לתפילה אלא ידיו בלבד בשאר תפילות, חוץ מתפילת שחרית. אבל שחרית רוחץ פניו ידיו ורגליו ואחר כך התפלל, ואם היה רחוק מן המים מקנח ידיו בלבד ואחר כך התפלל. מוסר, מספר חסידים סימן למד, ייזהר ושמור נפשך פן תלחד ברשתו של יצר הרע המדיחך מארץ החיים, המשיחה לדבר עבירה קטנה, להמשיך לבך לגדולה. הוא רוצה, מתחיל איתך עם עבודות קטנות, אבל השפילהו והכניעהו להימסר בידך, ואתה לא תהיה נמסר בידו. פן יביאך לבאר שחת באש לא נופח, ולא יהיה יצרך הרע נמסר בידך, אם לא על ידי תשובה לבוראך ולהרחיקך מבשר תאווה. זכורנה לימים אשר יבואו, ומרוב טוב הצפון, כי אם תיטיב שאת, ואם לא תיטיב, לפתח חטאת רובץ. ואתה בן אדם, שוב להיות צריך בכל לבבך. ואכן לבבך שלם על בוחן כליות, ושנה עיניך אל השמיים, ויער אליך בשמחה, ואל יכשילך יצר הרע בחייך, ובכל יום וליל, שוב אל לבבך, כי אחר המוות ישחיבות הקבר, ואחריו דינה של גיהנום אמר. כי כמה רבקה יון שיתנו כוח לאדם שיסבול כוח האיסורים, ועוד אחר שינצל מדינה של גיהנום, יש דינים אחרים קשים ומרים. גם הרימה אשר תצא מבשרך, יאכל את נבלתך. ואמרו חכמים, כאשר רימה למת, כמחת בבשר החי.